הסרטון הפעם מיועד ליועצי משכנתה. אחד האתגרים הגדולים של יועצי משכנתה זה נושא איסוף המסמכים מהלקוחות, ומה שאני רוצה להראות הפעם זה מערכת שפיתחתי בדיוק לעניין הזה, מערכת שבאמצעותה יהיה לכם הרבה יותר קל לאסוף את המסמכים מהלקוחות שלכם, במקום המצב הנוכחי שאתם שולחים אימייל ואז מקבלים חלק מהמסמכים וחלק לא, ואז שולחים עוד אימייל ואז מקבלים טלפון, תבדוק אם הגיעו כל המסמכים, ואתם אומרים הגיע צילום תעודת זהות אבל הוא לא ברור, אני צריך אותו ב-PDF עם שני הצדדים, לא עם שני הצדדים, יש לך הכנסה גם מעסק אז תביא גם את המסמכים של הרואה חשבון וכן הלאה. המערכת שאני מתכוון להציג אמורה לפתור את כל הדבר הזה, לספק תשתית ממותגת באתר יהודי עבורכם, שדרכה לכל סוג עסקה יהיה את רשימת המסמכים המתאימה, הלקוח רואה את הרשימה, הוא ממלא עוד פעם את הנתונים הכלכליים שלו כדי שלא יהיה ויכוח, אמרתי בפגישה שצריך 1,100,000 ולא 900 וכן הלאה, הוא ממלא את הנתונים, הוא מעלה את כל המסמכים בהתאמה לעסקה המסוימת שלפניו. בשלב השני יהיה אפשר גם לחתום על ייפויי הכוח דרך המערכת, ובכל רגע נתון גם אתם וגם הלקוח יודעים בדיוק כמה מסמכים כבר הועלו, כמה מסמכים עדיין חסרים, וככה ההתנהלות תהיה הרבה יותר קלה. אז אני בלי יותר מדי דיבורים אעבור להדגמה. אתם רואים שוב שהמערכת היא עם הסבר, בהמשך יהיה גם הסברי וידאו לכל סוג מסמכים, מה זה בדיוק אישור זכויות, מה זה אישור הכנסה מרואי חשבון, מה זה שומת מס וכן הלאה. אנחנו מתחילים בלהגדיר האם אנחנו יש לנו לווה אחד או שני לווים בעסקה. נגיד שנדבר כרגע על לווה אחד. סוג עסקה, זה הדבר הכי חשוב, כי לכל סוג עסקה יש רשימה שונה גם של שאלות וגם של מסמכים. אם אנחנו למשל במחיר למשתכן, אז יש עניין של מה המחיר שוק של הדירה, לא רק המחיר הרגיל אלא מה המחיר שוק, צריך להעלות גם את הודעת הזכייה. אם אנחנו בעסקת יד שנייה, אז כמובן שאין עניין של מחיר שוק, מחיר החוזה זה המחיר שאנחנו יודעים. לעומת זאת יש כתובת לדירה, כשאנחנו קונים מקבלן עוד אין כתובת סופית בדרך כלל, כאן כבר יש כתובת, יש רישום בטאבו וכל זה, או בחברה משכנת, ויש פשוט את המחיר. נלך הלאה לשדות הבאים, נמשיך. אז יש באמת את הפרטים של הלווה כמו שצריך. נגיד שאנחנו מדברים על שכיר, אז שם מקום העבודה, גם פה אם אני כותב כל אחד מהסוגי תעסוקה אז יש לי שאלות טיפה שונות. תפקיד, ותק, זה הכל אנחנו מכירים, ופה יש עוד דבר שהוא מעניין, אני יכול לספק למעשה כמה מקורות הכנסה. זאת אומרת, הרבה פעמים חוץ מזה שאני שכיר יש לי גם דירה להשקעה, אז אני פשוט כותב משכורת 1,000 נניח, או 10,000 יותר טוב, והערות, אבל אני יכול להוסיף גם מקור הכנסה נוסף, דירה בבעלותי וממנה אני מקבל 5,000, דירה בתל אביב לצורך העניין. זאת אומרת, ובצורה כזאת אני יכול לתת תמונה מלאה. אחר כך כשהתבקשו המסמכים המתאימים, אז גם שם אני אוכל להעלות גם את תלושי המשכורת וגם את האישורים, חוזה שכירות וכן הלאה לפי העניין. בואו נראה.
אוקיי, אז תעודת זהות זה קל, אני מעלה תעודת זהות רק לצורך הדוגמה. גם פה תמיד איפה שיש קבצים, אם מישהו העלה או בחר להעלות יותר מקובץ אחד, נגיד חלק מצלמים כל צד של התעודה בקובץ אחר או משהו, הכל אפשרי, אין בעיה, והוכחת הכנסה. אז זה בדיוק העניין של, ראינו שיש גם חוזה שכירות וגם תלוש, אז אפשר להעלות שני קבצים במקרה הזה ואין שום בעיה. אותו דבר, אנחנו ממשיכים, תנועות חשבון בנק, יש הלוואות, תביאו את הדוח הלוואות, דוח יתרות וכן הלאה, הכל מאוד מאוד פשוט, כאשר בכל שלב אפשר לעשות שמור והמשך מאוחר יותר. זאת אומרת, הרבה פעמים תוך כדי הרשימה אנחנו רואים שמשהו חסר לנו, אין שום בעיה, אני עוצר, שומר, אני מקבל אל האימייל שלי קישור שדרכו אני אוכל להמשיך בכל נקודת זמן למלות את הקובץ. כאשר אני כלקוח מסיים, אני מקבל את הדוח המלא אל המייל שלי, ואנחנו כיועצים, בואו נסתכל על מה יש לנו. אז זה הסביבה שבה אנחנו רואים כבר את כל הנתונים שמולאו לנו. אז יש לנו שתי דוגמאות פה, אחד באמת למחיר למשתכן, אז אנחנו יכולים לראות את הדוח הסופי שיוצא. טוב. זה כרגע עוד לא מעוצב, זה כמובן יהיה מעוצב, לוגו, כל מה שצריך כדי שאפשר יהיה להמשיך עם זה הלאה, אבל אפשר באמת לראות את כל הפרטים, אפשר לראות את הקבצים שצורפו, וכיוון שאותו קובץ נמצא גם אצל הלקוח, אז גם הוא בכל מקום, אתם רואים, יכול לראות האם הוא צרף קובץ, לא צרף וכן הלאה, הכל מאוד מאוד ברור. כל הקבצים האלה כמובן אני יכול, מפה זה קישור, אני יכול להוריד אל המחשב שלי. בואו נראה דוגמה נוספת את המקרה הזה. אוקיי, אז זה עסקת יד שנייה, אז כמובן שפה המסמכים הם שונים, אני לא אראה את אותו אישור זכייה לצורך העניין, אני לא צריך את זה. אני אראה לעומת זאת את המספר טלפון והשם של עורך דין הצד השני לעסקה, זה הרבה פעמים טוב שיש לנו, אז אני מבקש, אני אראה נסח טאבו, מה שאין לי כשאני קונה מקבלן וכן הלאה. זאת אומרת, כל הרעיון הוא שהכל יהיה מאוד מאוד קל ונגיש, ואנחנו נחסוך לנו המון המון פינפונגים. אנחנו מגדירים איזה קבצים אנחנו רוצים לקבל, אם אנחנו מחליטים שאנחנו מקבלים רק PDF אז נקבל רק PDF, לכל נקודה יהיה את ההסבר וידאו והסבר בכתב, וברור שבסוף יהיה עוד את הלקוחות שיצטרכו עזרה וזה לא יעבור חלק אצלם, אבל אם אנחנו נצליח על 80% מהלקוחות שזה יעבוד, אז זה יהיה מצוין לדעתי, זה יכול לחסוך המון המון זמן, תסכול, מאמץ, ובסוף כל הדברים האלה זה משפר את השירות שלנו, תוך כדי הקטנה בזמן שאנחנו משקיעים, ותוך כדי הקטנה של הסיכון שבסוף נלחץ בעצם קבלת הכסף מהבנק, כי אנחנו מתקשים בהבאת המסמכים. זהו, היה חשוב לי לגמור את הכל, את הוידאו הזה, לפני הכנס שלנו באילת. אני מאחל לכם נסיעה טובה, ומי שרוצה הדגמה חיה, אז אשמח להיפגש לכוס קפה באילת. שוב, נסיעה טובה ויום מקסים, שבוע טוב.